קפצה לראש העובדה שיש די הרבה דברים שהלכו לסבתא לאיבוד לאורך השנים. האחד הוא תמי, כשסבתא שכחה את העגלה שלה ליד המכולת. לזכותה יאמר שהיא הייתה אימא ממש טריה, וכנראה פשוט עוד לא התרגלה לעובדה שיש לה עגלה ותינוקת שהיא אמורה לקחת איתה לכל מקום. השני הוא בועז, בשפת הים. סבתא דבורה אפילו לא שמה לב שהוא נעלם לה, עד ששמע את המציל מכריז, אמא של בועז, בואי לקחת אותו מסוכת המציל. ושוב לזכותה יאמר שכנראה חוף הים היה הומי אדם. ובועז, או בוזי, כמו שקראו לו אז, בטח הלך לחפש אוצרות. מעבר לכל אלה, סבתא גם איבדה פעם את הזיכרון שלה. למשך משהו כמו 12 שעות. היא לא הצליחה לזכור את מי ראתה לפני רגע, למה היא בבית חולים, ומה בעצם קרה בבוקר. הכל התחיל להסתדר לקראת השעה 4, כשאמור היה להיות משודר פרק של היפים והאמיצים. ואפשר גם לדבר על היכולת המרשימה של סבתא לאבד בכל פעם מחדש את הדרך מיילמולי בלוצר אל הבית של אומה. בכל פעם שיצאנו מאותו כלבו, היינו מחכים לראות לאן סבתא תפנה, ותמיד ידענו שאנחנו יכולים לסמוך עליה שתפנה לכיוון הלא נכון. ובל נשכח את הסיפור שסופר כבר, ועל חצי נמלה שהלכה לאיבוד גם היא. עוד אחד מהדברים שעבדו לאורך השנים, או פשוט נזרקו, הוא מחברת שהייתה לסבתא. היא אהבה אמרות כנף, והייתה אוספת אותן במחברת. אחת האמרות שאנחנו זוכרים שסבתא סיפרה עליה, הייתה אהבה ושיעול, אין קולעים במנעול. ואולי אם נשאל אותה עכשיו, היא תזכור עוד כמה אמרות. יש לך עוד אמרות להוסיף לנו? לא רוצים אחרי גבר ואחרי אוטובוס לא רוצים. היה עוד אחד שהזכרתי השבוע. אל תצחק מהבדיחה של לשונך מגשת, קופסת טבק הערכה אינה מתעטשת. יש לך עוד משהו? אוקיי. אבל אחרי כל הסיפורים האלה, אנחנו רוצים גם להזכיר לכם ולסבתא כמה דברים נוספים שהיא עשתה לאורך השנים. הראשון שקפץ לנו לראש הוא העובדה שהגברת דבורה דובב ניהלה קייטנות שחצו 3 דורות. כשהיינו ילדים הייתה קייטנת אימא, אחת הפעילות האהובות הייתה רקמה בתוך חורים שסבתא הכינה לנו בקרטונים. כשגדלנו והפכנו להורים, הייתה קייטנת סבתא. שם הפעילויות עלו מדרגה. ואחת החוויות הייתה להפוך את הכורסה בפינת הטלוויזיה ולהשתמש בה כרכב. אנחנו לא רוצים לפתוח כאן את הוויכוח בין הנכדים לגבי מי לא נתן למי לנהוג. איפה יונתן? הוא עסוק ולא שומע. פעילות אחרת שתפסה שם חזק הייתה נסיעה משותפת עם הנכדים לבעולים. אבל סבתא דבורה לא עצרה שם. וגם כיום עם הנינים יש קייטנת סבתא רבא, וכל הנינים אחד אוהבים להגיע אל סבתא לבילוי של הכנת צמידים, ציור או בישול של קוביות ומיקום. סבתא דבורה עשתה עוד הרבה דברים קטנים חוץ מקייטנות. במשך השנים היא התנדבה במחלקת היונקים בתל השומר, הייתה מחליפה טיטולים ומאכילה תינוקות רבים מספור, ומשתמשת בכרטיס ה-VIP שלה כדי לפגוש כל נכד שנולד שם, כמה שיותר סמוך לידה. אם כי באחת הלידות של תמי, סבתא נקלעה בטעות לחדר הלידה באמצע ציר, וברחה משם כנשוכת נחש. את כישורי ההחתלה והלבשה שרכשה שם היא מעבירה לנכדים ולבני זוגם, שהם עוד עמומים מגודלו של הנינן שנולד. סבתא, ביחד עם סבתא כמובן, הייתה בייביסיטר מהדוד המשובח ביותר שיכולנו למצוא. גם בעלת סבלנות אין קץ, גם זמינה, גם מאכילה ורוחצת, מקבלת כביסה על הדרך וגם בחינם. אבל, מה, בכל זאת, every magic comes with a price.